שלום לכם רבותיי, אנחנו ממשיכים את הלימוד שלנו במת"י פרק 5, הדרשה על ההר, ואנחנו הגענו לדבר על פסוק 43 והלאה. שמעתם כי נאמר ואהבת לרעיך ושנאת את אויביך. כאן יש לנו כבר בעיה קטנה, והבעיה היא שהטקסט הזה לא מופיע בשום מקום בתנ״ך, בתורה או בנביאים, אין, אין מצווה כזאת. שתאהב את רעך ותשנה את אויביך. יש מצווה, ואהבת לרעך כמוך. בספר ויקרא, 19, פסוק 18. מצווה שמופיעה כמה פעמים גם בברית חדשה וגם ביהדות של אותה תקופה. מאיפה ישוע לוקח את הדבר הזה? אמרתי לכם קודם שהמושג, שמעתם שנאמר לכם, המשמעות שלו, יש אנשים שמפרשים את זה ככה. יש אנשים שמפרשים שתאהב את החבר שלך ותשנה את האויב שלך. אני לפני בערך כמה זמן טיילתי ליד ישיבה חרדית, יהודית חרדית, שלומדים רבנים, והיה לי אורחים מארצות הברית, ואני הסברתי להם את הארכיאולוגיה של המקום, ויצא איזה רב צעיר וראה אותי שאין לי כיפה ואין לי ציצית ואני מדבר על התנ״ך ועל התורה בצורה אינטליגנטית והוא בא אליי ואומר לי, שמע אתה צריך להיות בישיבה, אתה צריך לבוא ללמוד איתנו אמרתי לו, ואיך אתה יודע שאני לא יודע את התורה? הוא אמר, אני רואה אין לך כיפה ואין לך ציצית אמרתי לו, בוא תבחן אותי, תבדוק אותי, תבדוק אם אני יודע או לא יודע אז הוא שאל אותי איזה פרשה קוראים בשבת אמרתי לו פרשת קדושים שזה מויקרא פרק 19 עד פרק 24 אז אמרתי לו אני יכול לשאול אותך שאלה? אז הוא אמר כן שאלתי אותו מה הפסוק בפרשת קדושים שהוא אוניברסלי שכמעט כולם יודעים אותו בעולם לא רק יהודים לא רק מאמינים בישוע לא נוצרים אפילו המוסלמים כולם יודעים את הטקסט הזה, מה הוא. אז הוא אמר, הפסוק הראשון של הפרשה, והייתם קדושים כי אני אדוני קדוש. אז אמרתי לו, אתה צודק, זה פסוק מאוד חשוב, אבל זה לא הפסוק האוניברסלי שכולם יודעים, שחלק גדול מהעולם יודעים. אז הוא אמר, נו, אז מה זה? אמרתי לו, פסוק שמונה עשרה, ואהבת לרעך כמוך. אומר, אה, ah, כן, אתה צודק. אז שאלתי אותו, נו, מי זה רעיך? על מי, מי הטקסט הזה מדבר? הוא אמר, רעיך זה כמוך, רק מי שהוא כמוני, אני חייב לעבוד, לאהוב. אם הוא לא כמוני, אני לא חייב לאהוב אותו. אמרתי לו, מה עם הישראלי החילוני? שהוא לא דתי, אני לא חייב לאהוב אותו. מה עם הישראלי... דתי, אבל לא מהמפלגה שלך, לא מהסקטור שלך. הוא אומר, לא חייב לאהוב אותו. ומה עם הגוי? בכלל לא חייבים לאהוב את גוי. אמרת לו, רק רגע, אתה מתפלל בבית כנסת? הוא אמר, כן, שלוש פעמים ביום. ואתה מתפלל את התפילה שנקראת נשמת כל חי? הוא אמר, כן. ואתה מתכוון לכל מילה שאתה אומר מהפה שלך או בלב שלך מהתפילה הזאת? אמר כן. אז אמרתי לו, איך אתה יכול להגיד נשמת כל חי תהלל יא ולא להתכוון שכל בן אדם הוא בן של אלוהים, הוא ילד של אלוהים, ואהבת לרעך כמוך, זה לא... שאם רעך יהיה כמוך תאהב אותו, אלא כמו שאתה אוהב את עצמך, אתה צריך לאהוב את הרע שלך, החבר שלך. זה הבן בן אדם שלידך. אז הוא אומר, לא, אני רק חייב לאהוב מי שכמוני. הוא הסתובב ועזב. אז אפילו שהטקסט הזה, שיהושע אומר, שמעתם שנאמר לכם, תאהבו את זה שאוהב אתכם ותשנוא את זה ששונא אתכם. ישוע מטטט פה מצב שהיה בעם, לא דווקא טקסט מהתורה. תפיסת עולם, שלצערי הרב, עדיין קיימת בחלק מסוים של היהדות החרדית. שאנחנו לא חייבים לאהוב אנשים שהם לא בדיוק כמונו. ישוע מפרש את זה אחרת, וגם הרבנים מפרשים את זה אחרת, לפחות חלק מהרבנים. בימי הביניים, במסעי הצלב הראשון, ובפוגרומים, ובאינקוויזיציה, ובשואה, יהודים התחילו לפרש את זה אחרת, ולהגיד אנחנו לא חייבים לאהוב. את אלה ששונאים אותנו. אבל, חזרה לטקסט שלנו, דיברנו על פסוק 43 במטי 5, ואנחנו ממשיכים עכשיו בפסוק 44. אבל אני אומר לכם, אהבו את אויביכם, ברכו את מקלליכם, עטיבו לשונאיכם, התפללו בעד מכאיביכם, רודפיכם, למען תהיו בנים לאביכם שבשמיים. אשר הוא מזריח את השמש לרעים ולטובים, הוא ממתיר את הגשם על הצדיקים וגם על הרשעים. מה הטקסט הזה אומר? בפרשת, אותה פרשת קדושים, בויקרא פרק 19, פסוק ראשון שאומר, אלוהים אומר לנו, תהיו קדושים כי אני אדוני קדוש, באותה פרשה, אם המצווה שלנו להיות קדושים כמו אדוני, אז גם אנחנו צריכים את האופי, את החרקטר של אדוני. ואם אדוני נותן לרשעים את ההזדמנות לחזור בתשובה, לתקן את חייהם עד הרגע האחרון של החיים שלהם, ונותן להם את הגשם, ואת הלחם, ואת השמש, יום יום אנחנו שאנחנו צריכים להיות לפי האופי לפי החרקטר של אלוהים חייבים בעצם לעשות את אותו דבר אבל מאיפה ישוע לוקח את זה שאנחנו צריכים לאהוב את השונא שלנו הוא לוקח את זה מהתורה רבותיי בתורה אנחנו רואים בצורה מפורשת בספר שמות פרק 23 פסוק 5 את הדבר הבא שמות 23:5 ככה כתוב אם תראה חמור שונאיך לא חמור שלך לא חמור של חבר שלך חמור של האויב שלך של מי ששונא אותך תראה את החמור שלו קורס תחת העול, תחת המשקל הכבד שבעל הבית הלא רחמן שם על החמור שלו. מה תעשה? תגיד, מה אכפת לי? זה לא חמור שלי, זה חמור של מי ששונא אותי, של האויב שלי? אתה לא חייב לו כלום? שהחמור שלו ימות, הוא אויב שלי. התורה אומרת לא. אם תראה חמור שונאיך רובץ תחת מסעו וחדלת מעזוב לו, עזוב תעזוב עמו, אתה חייב לעזור לחמור. אתה חייב להוריד את המשקל מהחמור של השונא שלך. לא רק מהשונא שלך, מהחמור שלו אפילו, אתה חייב להוריד את המשקל. אפילו שהוא שונא אותך. מהחמור שלו אתה חייב להוריד את המשקל, לעזור לו. לא תטה משפט אביוניך בריבו. אתה חייב להיות בעל משפט ישר גם לעני וגם לעשיר ואפילו לזה ששונא אותך, שהוא אויב שלך, אתה חייב לעשות לו משפט ישר. ככה פירשו את העניין הזה הרבנים כבר בתקופת ישוע. וישוע מגדיל בזה מעלה את הרף של העניין הזה. ישוע מעלה את הרף של העניין הזה כשהוא אומר, אנחנו בפסוק 44, קראנו פסוק, ברכו את אלה שמקללים אתכם. תברכו את אלה שמקללים, אלה ששונאים אתכם. תתפללו בשביל אלה שרודפים אתכם. למה? למען תהיו בנים לאביכם, פסוק 45. למען תהיו בנים לאביכם בשמיים שהוא מזריח את השמש לרעים ולטובים וממטיר על הצדיקים וגם על הרשעים כי אם תאהבו את אויביכם מה הוא שכרכם? הלא גם המוכסים יעשו זאת ואם תשאלו לשלום אחיכם מה היתרון לכם? הלא גם המוכסים יעשו זאת לכן יהיו שלמים כאשר אביכם שבשמיים שלם הוא שלם זאת אומרת פרפקט זאת אומרת כמו האבא שלנו בשמיים, שהוא שלם, גם אנחנו צריכים להיות שלמים. מפני שלהחזיר רע לרע זה לא פטנט. כל אחד עושה את זה. אפילו במאפיה, הפושעים אוהבים אחד את השני. הם כולם ביחד, בתוך הקבוצה. ואם אתה אוהב רק את האנשים שבקבוצה שלך, אתה לא יותר טוב מהם. אנחנו צריכים להביא את הטוב מול הרע בעולם הזה בתור תלמידי ישוע, ולכן גם בשביל האויבים שלנו אנחנו צריכים להתפלל. איזה תפילה אנחנו צריכים להתפלל בשביל האויבים שלנו? התפילה שהם יחזרו בתשובה, יתקנו את מעשיהם, יגיעו לאמונה, יקבלו ברכה מאלוהים. זאת התפילה שאנחנו צריכים להתפלל. לא להתפלל שאלוהים ייתן להם את המכה על הראש ויחסל אותם, אלא שהם יחזרו בתשובה ויתקנו את עצמם. ומאויבים ככה הם בסופו של דבר יהיו אחים, יהיו מאמינים. מאויבים הם יהפכו לידידים. זאת המטרה. מפני שאויב שאתה מחזיר לו רע, מה הוא יעשה? הוא יהיה עוד יותר אויב, עוד יותר רע. אתה תביא את הדוד שלך, הוא יביא את האחים שלו, הוא יביא את האחים שלו, יביא את הבני דודים שלו. יהיה מלחמת חורמה אחד מול השני, בלי סוף. לשבור את מעגל האיבה, את המעגל של האלימות, אפשר רק אם אתה מספיק חזק, מספיק בטוח בעצמך, מספיק סומך על הכוח של הקדוש ברוך הוא, ואם אתה תאהב רק את אלה שאוהבים אותך, בסופו של דבר אתה תישאר גם לבד. אתה צריך להפוך את האויבים שלך לידידים שלך, לא על ידי זה שאתה מרים ידיים ונכנע להם. אלא על ידי זה שאתה מחזיר להם טוב בצורה אקטיבית, מברך אותם אם הם מקללים אותך. זה שובר את מעגל האלימות, וזה בעצם הופך אותנו, שיהיה לנו החרקטר של האלוהים, שהוא נותן את הגשם גם לרשע וגם לצדיק. רבותיי, הדברים האלה קשים, אבל ישוע בעצם בא כדי לתקן את העולם שאנחנו חיים בו, כדי לסדר את הבעיה האנושית. אחרי שישוע מלמד את הדבר הזה, אנחנו מגיעים לפרק 6, ובפרק 6 הדבר המרכזי שאנחנו נראה בלימוד שלנו, זה שישוע מביא את האמונה שלנו באלוהים, ובו כמשיח ובין אלוהים לשיא, לשיא שאני קורא לו השיא האנתרופוסנטרי. מה זה אמונה אנתרופוסנטרית? היא אמונה שהאדם שמולך, האדם הוא במרכז ההוויה, הוא במרכז העולם הרוחני שלנו. זה קשה לנו להבין. מפני שאנחנו רוצים להיות משרתים של אלוהים, אבל איך אנחנו נשרת את אלוהים שהוא בשמיים והוא לא צריך שום דבר מאיתנו? נשרת את אלוהים על ידי זה שאנחנו משרתים את האדם שלידינו. משרתים את האדם, אוהבים את האדם שלידינו, ועל ידי זה השירות שלנו לאלוהים. ואני רק אתחיל את הקטע הזה ונמשיך אותו בשיעור הבא, פרק 6, פסוק 1. יישברו לכם מעשות צדקתכם לפני בני אדם, למען יראו אתכם, ואם לא, אין לכם שכר מאת אביכם שבשמיים. בואו נעצור כאן. אם אתם מקבלים שכר מבני האדם על המעשים הטובים שאתם עושים, אז כבר קיבלתם את השכר שלכם, ואין לכם שכר שתקבלו בשמיים. אין שכר כפול. או בארץ או בשמיים. זה מה שישוע אומר. תעשו הכל בלב נקי, לכבוד הקדוש ברוך הוא. תברכו את אחיכם, את האני, את היתום, את האלמנה, פה בארץ, כדי שהקרדיט שלכם לא יבוא מהאנשים, יבוא מאלוהים. מפני שאם אתה עושה טובה למישהו והוא מחזיר לך טובה, הוא לא חייב לך כלום. אתה קיבלת את מה שעשית טוב, קיבלת בחזרה את הטוב מהבן אדם, ואז אלוהים לא חייב לך כלום. קיבלת את התשלום על מה שרצית. ואם עשית מצווה טובה, בקהילה, במלכות האלוהים, עשית משהו טוב, ועשית את זה בשביל לקבל את הקרדיט מבני אדם, קיבלת את הקרדיט מבני אדם, אז אין לך קרדיט יותר. זה מה שהטקסט הזה אומר. אנחנו רבותיי, נמשיך את הלימוד שלנו בפרק 6, בדרשה על ההר, פרק 6 של מתי, בשיעור הבא, אבל לסיכום מה אני רוצה להגיד? ישוע לא מביא תורה חדשה. הוא מפרש ומסביר את המצוות של התורה באופן הוליסטי, כולל. הוא מסתכל על כל הטקסטים, על כל התנ״ך, ולא רק על טקסט אחד ומגיע למסקנה הלכתית, למסקנה פרקטית, אלא הוא, לפני שהוא מגיע למסקנה הפרקטית, מסתכל על כל הטקסטים. ואז הוא לומד שברוב המקרים האלה, ב אל תרצח, אל תנאף, לא תתגרש, מאשתך וכל העניינים האלה, יש יותר מטקסט אחד שעוסק בעניין. ושהוא מסתכל על כל הטקסטים הוא מגיע למסקנה שהכוונה היא הרבה יותר רחבה רק מהמצווה הספציפית. מהמעשה הקונקרטי שהמצווה מצווה אותך. אנחנו נגיד לכם שלום כאן, ונמשיך בשיעור הבא על פרק 6 של מתי בדרשה על ההר. שלום לכם.